מניעת ירידה תפקודית באשפוז. שלום לכם, אני יעקב. חיי מלאים בפעילות מהנה. חשוב לשמור על הגוף בתנועה כל יום. כשאני בתנועה, אני מרגיש נהדר. אך מה קורה אם חליתי והגעתי לאשפוז בבית החולים? אני מרגיש חלש וכאוב, קשה לי לנוע כרגיל ולצאת מהמיטה. אבל חשוב לזכור, אשפוז בבית החולים עקב מחלה, פציעה או ניתוח יכול להוביל לשכיבה ממושכת במיטה ללא תנועה מספקת, ובכך אנחנו נחשפים לסכנות רבות, היווצרות פצעי לחץ, חולשת שרירים, אי סדירות בלחץ הדם, ירידה בכושר הגופני, וסיכון להתפתחות מצב הנקרא deconditioning, ירידה תפקודית. בואו נזכור 5 כללים למניעת ירידה תפקודית באשפוז, שכל אחד ואחת מכם יכולים לאמץ. כלל ראשון, זזים גם במיטה. בשכיבה, הרימו אגן והתגלגלו מצד לצד. בשאר הזמן, שבו זקופים ככל הניתן במיטה, ומדי שעה תרגלו מספר נשימות עמוקות. כלל שני, עברו לישיבה מחוץ למיטה. בעזרה של צוות או בני משפחה, תרגלו תנועות רגליים, ידיים וגב בישיבה, ותרגלו קימה מישיבה לעמידה בפתיחות. כלל שלישי, אביזרי עזר. הצטיידו באביזרי עזר בהם אתם משתמשים בשגרה, או שהומלצו על ידי הפיזיותרפיסטים במחלקה, כמו הליכון או מקל, מכשירי שמיעה, משקפיים ונעליים סגורות. כלל רביעי, בקשו סיוע להגיע לשירותים. כך תמנעו את הצורך בשימוש בחיתולים במהלך ולאחר האשפוז. כלל חמישי, לאחר השחרור הביתה. המשיכו בתרגילי הישיבה והמעברים, בצעו הליכות והקפידו על המלצות צוות הפיזיותרפיה. יישמתי את המלצות הפיזיותרפיסטים. זזתי במיטה, ביקשתי לרדת לישיבה בקורסה, המאמץ היה שווה את זה. התנועה החלה לחזור אליי, וכך מנעתי את הירידה התפקודית באשפוז, וגם בבית המשכתי עם התרגילים והתנועה. אני חזרתי ליהנות מתנועה ותפקוד. זה בידיים וברגליים שלנו. עכשיו תורכם. צוות הפיזיותרפיה במחלקה ישמח לעזור ולייעץ בכל שאלה.